שלום לכם עם ישראל בכל העולם. מדבר יוסף וקסמן. אני אמרתי בסרטון שלי בשם בלעדי בכל הרשת שהמשיח יבוא עד למד ניסן. הראשון לחמישי 2022, יום ראשון הקרוב. ואני ממשיך לומר את זה. כי בגמרא, שזה התורה שבעל פה, כתוב בניסן עתידין להיגאל. והתורה שבעל פה, משה רבינו בעצמו מסר אותה לעם ישראל. וגם בסרטון אני מביא ראיות על ביאת המשיח מהנביאים ישעיה ויואל. עכשיו, גם אם יהיה עיכוב של הגאולה אחרי למד ניסן, הראשון לחמישי 2022, יום ראשון הקרוב, אז מה שמשה רבינו מסר לנו בתורה שבעל פה, שבניסן עתידין להיגאל, זה לא מתבטל. כי אולי כוונתו על פסח שני י' אייר, 2022, או שאנחנו לא מבינים מה הכוונה בניסן עתידין להיגאל. אבל כל הסימנים מראים שהמשיח מגיע עכשיו, שאומות העולם מתגרים זה בזה, רוסיה באוקראינה, ארצות הברית ברוסיה, וכל העולם מתערב למלחמה עם דעות שונות, וגם התפרעויות הערבים בארץ ישראל, בהר הבית ובכל הכפרים הערביים. וגם חמאס משתולל ומסית, וגם שתי חברי כנסת פרשו מהקואליציה, שזה סימן לסוף של מלכות אמינות והממשלה, שמיד אחריה תבוא מלכות משיח בן יוסף. וכל הסימנים האלה כתובים בגמרא, בתורה שבעל פה שניתנה על ידי משה רבנו בעצמו. כי בהר סיני משה רבנו נתן לעם ישראל גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה. ומי שיש לו שאלות, למה אחרי חודש ניסן לא מגיע המשיח, זה בדיוק כמו שעם ישראל שאלו למה משה רבנו לא ירד אחרי 40 יום מהשמיים. ומיד השתחוו לעגל מזהב. ויום אחרי זה משה רבנו הגיע, ושרף את עגל הזהב. אז אותו דבר בעניין הגאולה והמשיח. שהרמח"ל הקדוש אומר שזה חוק ולא יעבור. שלפני שהשם הוא האלוקים מביא ברכה וטוב לעולם, חייב להיות קודם חושך עצום בעולם. וכמו שהרמח"ל מגדיר את זה במילים המזעזעות האלו, לפעמים נראה שאלוקים עזב את עולמו ואינו משגיח עליו. ומסביר הרמח"ל הקדוש שזאת ההנהגה והחוק של השם הוא האלוקים, שלפני שמביא ברכה ושפע וטוב לעולם, אז השם הוא האלוקים עושה כזה חושך שנראה כאילו עזב את עולמו ואינו משגיח עליו. וזה מה שקורה עכשיו בעולם, שיש גם חושך פיזי לגויים וליהודים, שזה המלחמה של רוסיה ואוקראינה וארצות הברית עם איומים של נשק גרעיני, וגם אצלנו במדינת ישראל יש חושך פיזי נוראי עם הפיגועים והתפרעויות של הערבים בהר הבית ובכל הכפרים שלהם והרקטות מעזה, וגם יש חושך נפשי בכל העולם, גם אצל יהודים וגם אצל גויים, ושואלים איפה אלוקים, איפה בורא עולם, ומבחינה נפשית מרגישים שאלוקים עזב את העולם ולא משגיח עליו. וזה החוק והסימן שאומר הרמח"ל הקדוש, בזמן שאלוקים הולך להביא את הגאולה ואת המשיח ואת האור לעולם בגאולה הקרובה, ואז גם לגויים וגם ליהודים יהיה אור ושמחת עולם, אז קודם לכן יש חושך גם לגויים וגם ליהודים, כי לשניהם הולך להיות אור ענק וגאולה עם כל הטוב שהשם הוא האלוקים ישפוך ברוב חסדו על כל העולם בגאולה. עכשיו, עם ישראל היקרים, אני יוסף וקסמן נשבע לכם בשבועה חמורה מאוד שהמשיח מגיע בימים הקרובים, גם אם זה כמה ימים אחרי חודש ניסן. ואני נשבע על סמך מה שמשה רבינו מסר לנו את הסימנים לגאולה בתורה שבעל פה, וגם על סמך הנבואות שהשם נשבע על הגאולה לישעיה הנביא וגם נבואות יואל, וגם על סמך 28 חלומות וחזיונות שחלמתי בלילה לקראת הבוקר, לא מהרהורי ליבי,
על הגאולה וקיבוץ גלויות ואותות ומופתים שיהיו בגאולה. וכל חלומותיי אמיתיים, על פי סימני הגמרא והאורחיים הקדוש. היו לי 28 חלומות וחזיונות שצמררו אותי יותר ממוות קליני, כי זה ממש מלאך שמגלה את העתיד לנשמה ולנפש שלי, כמו שכתוב בחלום אדבר בו, שזה על ידי מלאך, שהשם הוא האלוקים שולח מלאך שמגלה את העתיד לאדם מסוים. ושתדעו עם ישראל היקרים, שהשם הוא האלוקים ברא את העולם הזה בעשר מאמרות, בדיבור בלבד. השם הוא האלוקים ברא עולם שלם. אז גם בגאולה זה עניין של דיבור אחד של השם הוא האלוקים שיאמר, תהיה גאולה, ומיד יהיה את כל התהליך שאני מסביר בסרטון שלי בשם בלעדי בכל הרשת של 46 דקות. אבל תהליך הגאולה עד התגלות משיח בן יוסף יהיה 15 דקות, אולי קצת יותר. אז תדעו שהאצבע של אלוקים ברגע זה שאני מדבר איתכם קרובה לכפתור לכפתור שרשום עליו גאולה משיח, מרחק של פחות מחצי סנטימטר ללחיצה, ומיד המשיח יתגלה. אז עם ישראל היקרים, לא נעשה את אותה טעות שעם ישראל כבר עשו, שהשתחוו לעגל הזהב בגלל עיכוב של 24 שעות, יום אחד. אז בואו כולם ביחד ונלחם בכל כוחות הנפש עוד כמה ימים בודדים עד שהמשיח יתגלה. לא משתחווים לעגל הזהב, אלא שורפים אותו, כמו שמשה רבנו עשה אחרי שעם ישראל השתחוו לעגל הזהב. אז אנחנו נשרוף את עגל הזהב בלי להשתחוות לו, כדי שלא נגלה פתאום שרק היינו צריכים לחכות עוד 24 שעות, עוד יום אחד למשיח. שאלוקים ייתן לכל עם ישראל כוח של אמונה וביטחון בחסד האין סופי של השם הוא האלוקים עד הגאולה הקרובה. ואני יוסף וקסמן משתתף בכאב של כל יהודי ויהודייה מעם ישראל, ובכאב של הגלות הארוכה של כל עם ישראל וגם של הרבה גויים. ואני מבטיח לכל עם ישראל בכל העולם שמי שנרשם למינוי לערוץ שלי ועושה לייקים ומפיץ את הערוץ שלי בכל דרך אפשרית, אז הוא מקיים את כל 613 מצוות התורה בפעולה אחת. ניפגש כל עם ישראל בגאולה הקרובה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אז תדעו שהאצבע של אלוקים, ברגע זה שאני מדבר איתכם, קרובה לכפתור לכפתור שרשום עליו גאולה משיח, מרחק של פחות מחצי סנטימטר ללחיצה, ומיד המשיח יתגלה. אז עם ישראל היקרים, לא נעשה את אותה טעות שעם ישראל כבר עשו, שהשתחוו לעגל הזהב בגלל עיכוב של 24 שעות, יום אחד. אז בואו כולם ביחד ונלחם בכל כוחות הנפש עוד כמה ימים בודדים עד שהמשיח יתגלה. לא משתחווים לעגל הזהב, אלא שורפים אותו, כמו שמשה רבנו עשה אחרי שעם ישראל השתחוו לעגל הזהב. אז אנחנו נשרוף את עגל הזהב בלי להשתחוות לו, כדי שלא נגלה פתאום שרק היינו צריכים לחכות עוד 24 שעות, עוד יום אחד למשיח. שאלוקים ייתן לכל עם ישראל כוח של אמונה וביטחון בחסד האין סופי של השם הוא האלוקים עד הגאולה הקרובה. ואני יוסף וקסמן משתתף בכאב של כל יהודי ויהודייה מעם ישראל, ובכאב של הגלות הארוכה של כל עם ישראל וגם של הרבה גויים. ואני מבטיח לכל עם ישראל בכל העולם שמי שנרשם למינוי לערוץ שלי ועושה לייקים ומפיץ את הערוץ שלי בכל דרך אפשרית, אז הוא מקיים את כל 613 מצוות התורה בפעולה אחת.
ניפגש כל עם ישראל בגאולה הקרובה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.